עם יד על הלב, כמה זמן באמת אתם משקיעים בניהול וכמה זמן אתם מכבים שריפות? הסיבה שמנהל הוא כל הזמן עסוק בכיבוי שריפות, זה בגלל שלמעשה אחרי שהשריפה קבתה, הוא לא דאג לארגן שזה לא יקרה יותר. דוגמה, היה חסר טונר דיו, והפתרון היה מהר לרוץ, להדפיס אצל השכן, העיקר לפתור את הבעיה, ומיד קנינו טונר דיו, כדי שזה לא יקרה יותר. אבל למעשה זה נקרא להתמודד. פתרנו את הבעיה רק לאותו רגע. לארגן זה לדאוג להכין נוהל שזה לא יקרה יותר, דהיינו שתמיד יהיה טונר דיו נוסף, ספר, בארון. אם כל פעם תדאגו לארגן, אחרי שהתמודדתם עם סיטואציה, ממש תשבו, תעשו תחקיר כמו שעושים בצבא, ותבינו איך זה קרה, ואיך אפשר למנוע שזה יקרה, יהיה לכם הרבה יותר זמן לנהל, והרבה יותר זמן למשפחה, והרבה יותר זמן לדברים שאתם אוהבים. מקווה שלקחתם את זה לתשומת לבכם, נתראה בטיפ הבא.